40 שאלות על שמירת הלשון. שאלה 9. האם מותר לי לדבר על התרשמותי מבית של חברה או אופן התנהלותו? לדוגמה, נראה שהמצב הכלכלי שלהם טוב, או ההורים שלה מאוד קפדניים. תשובה, תלוי עם מי את משוחחת. אם השומע עלול להתייחס לזה באופן שלילי, אסור לך לחלוק את רשמייך. זה הנושא מתחלק לשני חלקים. מה פתאום שזה יהיה לשון הרע? בית מסודר זה לשון הרע? אז בית עשיר? אנשים שעושים סדר זה לשון הרע? תלוי, כמו שאומרת התשובה, איך זה יתקבל. הלכות לשון הרע, כלל ה', הלכה ה', בגבורה. לספר על אחד לפני אנשי העיר שהוא בטבעו איש חלוש, מותר? תלוי. אם לא, אולי לא יקבלו אותו לעבודה בגלל זה, או יזרקו אותו מן העבודה כי הוא חלש, או יכול לטובתו. איש חלש, תרדו ממנו עם תורנויות ועבודות קשה. הוא איש עני, הוא לא עמיד כמו שרואים. זה לשון הרע או לא? תלוי. אם בגלל זה יעזרו לו כלכלית, זה לשון הטוב. אם בגלל זה אף אחד כבר לא ירצה לתת לו אשראי, זה לשון הרע. וכן הלאה. תלוי איך הדבר יתקבל. כן. בפניו, לא בפניו, זה דין אחר. אם זה פוגע בפניו, זה גם לשון הרע וגם הלבנת פנים. אבל בפניו, לא בפניו, זה נוגע לאבק לשון הרע. אבק לשון הרע, יש מחלוקת איזה מדורה הייתי דרמנו. מחלוקת ביני למי? בין החפץ חיים והחפץ חיים. פעם אומר שזה מדורי, פעם אומר שזה מדרבנן, ודנו בזה הרבה, אבל לא משנה. אופן כזה, אופן כזה, זה אסור. אבק לשון הרע זה משפט סתמי, אבל יכול להתפרש לך. אולי אתה יודע איפה יש אש? כן, שם הם מבשלים כל הזמן. מבשלים כל הזמן? אולי יש להם גמח. מבשלים כל הזמן, אולי הם זוללים מהבוקר עד הערב. תלוי בניגון. שם מבשלים כל הזמן. זה
כן, אני מבשלים כל הזמן. תלוי בניגון. יש לך ניגונומטר? כן. אם הוא היה נוכח, איך הייתי אומר לפניו? אם אני אומר איך שהייתי אומר לפניו, זה לא אבק לשונה. למה כל זה נכלל בלשון הרע? הגדרה. שבין הרבה פעמים שם הרמב״ם הלכות דעות פרק ז', דברים שגורמים, אם נשמעו איש מפי איש, להזיק לחברו, בגופו או בממונו, ואפילו להצר לו או להפחידו, הרי זה לשון הרע. נזק גופני, נזק כספי, צער ופחד. שימו לב מה שהרמב"ם אומר. כי אני לא מספר, אני לא אומר הוא חלש למעביד שלו. אני אומר לאדם, מגיע למעביד. דיברנו על זה פעם. זה כבר לא גרמה. זה גרמה של גרמה. אמרנו, התורה חידשה שפה גרמה אסור. אבל זה גרמה של גרמה. תראו לשון הרמב״ם. דברים שגורמים, אם נשמעו, איש מפי איש. הוא לא אומר אם נשמעו, אלא נשמעו איש מפי איש. כלומר, כל זה נכלל בלשון הרע. זה חידוש של הרמב״ם. שגם אם זה על ידי השתלשלות. למה? סברה. גורמים להזיק, ממונו, גופו, כל הרשימה. מה זה כבר משנה? יש עוד חידוש. הוא סיפר על האדם הזה לשון הרע. ובסוף הוא לא נזרק. קיבלו אותו לעבודה, נתנו לו אשראי. הוא עבר על לשון הרע או לא? שימו לב בלשון הרמב״ם. הוא לא אומר דברים שנשמעו והזיקו לו בגופו, אלא דברים שגורמים אם נשמעו. כלומר, גם אם לא נשמעו, הוא סיפר לאדם א', נתקע פה. אבל אם היו נשמעים, כלומר, הנשמעו, זה לא עניין של עובדה מה קרה. זה הגדר של הדברים האלה. שאלה, איך אני יכול לדעת אם הדברים האלה, אם יישמעו איש מפי איש, עלולים להזיק או לא? תשובה, ספיקא דאורייתא. אתה צריך להחמיר. אבק, עכשיו אנחנו נכנסים לשאלה. זה לשון הרע? או זה אבק? זה אבק לשון הרע. כי לא אמרתי דבר רע. זה עבירה להיות חלש? זה עבירה להיות עני? או זה עבירה להיות עשיר? ההורים עשירים. הם עשירים. מאיפה לקחו כל הכסף הזה? ולמה הם לא נותנים צדקה? מה? הם קפדניים. קפדני, הבית יפה, מסודר. הם קפדניים. זה אבק לשון הרע. אם אבק זה מדאורייתא, ספק אסור. אם אבק זה מדרבנן, ספק מותר. זה ספק
אם זה דאורייתא או מדרבנן. כן, מה הוא רוצה לשאול? כן. נכון. נכון. זה החידוש של הרמב״ם. גרמה דה גרמה. הוא יספר הלאה. אולי הוא לא יספר הלאה. סמוך עליו שיספר הלאה. הרי למה דבר שנאמר בפני שלושה אנשים, אמנם יש על זה הרבה פירושים, הרב ישראל, הרב יתרון, זה כבר לא לשון הרע. אם שלושה אנשים יודעים, תוך יום כל המדינה יודעת. סמוך על אנשים. אז יש אומרים, אז אם שמעתי לשון הרע ברדיו, אני יכול לספר. הרי מיליון אנשים שמעו. על הרדיו, הוא מקשקש כל כך הרבה שזה בלתי אפשרי. אנשים זה מופגזים, ולא כל אחד שומע הכל ומערבב את הכל ושוכח. כן? לא רוצה לשאול, כן. אבל הוא אומר שאם הוא חלש זה אבק לשון הרע. אם הוא? כלומר, האדם שהוא חלש. חלש זה אבק לשון הרע. אין עבירה להיות חלש. אז זה יכול להזיק דבר. זה לא עובדה של אבק השנאה. אבק השנאה זה שאפשר לפרש אותו לטוב או לרע. אז כן, יכול לפרש לטוב או לרע. הוא חלש, תפתור אותו מתורנות. הוא חלש, חלש, לא נקבל אותו לעבודה. אם הבוס שומע את זה, אז זה לא חייב להיות. אבל המילים כשלעצמם הם לא רעים. הם יכולים להיות טובים, הם יכולים להיות רעים. הבוס בגלל זה יכול לקבל, או שלא אכפת לו הבוס. אמרנו, ספק. הבוס לא רוצה עובד חלש. איך אתה יודע? הוא לא צריך. הוא אומר, הוא אינטליגנטי, הוא חכם, הוא טוב, לוקח אותו. בוא, נשאל אתכם שאלה. מי יותר חזק? איש או אישה? איש. אישה בת 60, היא חלשה או חזקה? חלשה. תלכו למשרד, תראו שקיבלו מחר מזכירה בת 60. 1-0. מה, הם לא יודעים? היא לא חלשה, אולי היא חלשה בגוף, אבל היא חזקה בשכל. הבנו את העיקרון. תראה, הבן אדם הזה הוא חזק בשכל. לא, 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 יבלבל לי במוח. תביא אחד שלא שואל שאלות. זה עלול, זה עדיין ספק. כן? ספק. תלוי אם אבק זה מדאורייתא או אבק זה רבנן. עכשיו, יכול להיות שהוא סיפר, הוא חלש. הוא לא התכוון שהשני יספר. זה סוד. זה סוד. אדם לא רוצה שידעו. היא התארחה בבית, הם עשירים. למה את מספרת? אדם לא רוצה שידעו. למה? אני לא רוצה. למה אמרת שהם קפדנים? הם לא רוצים שידעו. כלומר, זה כבר לא אבק לשון הרע, זה הולך רכיל מגלה סוד. אף על פי שכשהיא הוזמנה, הם לא אמרו, אנא, לא לספר שאנחנו עשירים ושאנחנו קפדנים. אבל יש דברים, זה מובן מאליו, שלא רוצים שיספרו. זה דברים עדינים. אולי אדם לא רוצה שתספר שהוא חלש. הוא מעליב אותו, הוא לא רוצה. זה סוד. הוא לא רוצה שתספר
שהוא אני, הוא מתבייש. אם זה ככה, זה כבר הולך רכיל מגלי סוד. כמו עורך דין, אסור לו להוציא, רופא, אסור לו להוציא מידע, וכן הלאה. ואז הספק הוא לא חומרה, כי זה מדורייתא, זה לא אבק, זה הולך רכיל מגלי סוד. אבק, שם מבשלים כל הזמן, אני לא מגלה סוד. זה לא שהוא אמר לי, פה מבשלים כל הזמן, אני רואה שמבשלים כל הזמן. אז אין לי הולך הכי מגלה סוד, אבל פה אולי כן. מה אתה מספר על החיים הפרטיים של אנשים? אז ספק מדורייתא. סיכום, לאור מה שלמדנו היום, מסקנה, תסתום את הפה. לפני שאתה מדבר, חשוב הרבה פעמים. אז זה גם זה נורא, לא נורא, לא נורא. עם הזמן, תתרגל. יש פתגם בלועזית. לפני שאתה מדבר, תסובב את הלשון 7 פעמים בפה. אמר המורה לתלמידים, לפני שאתם מדברים על זה, פתאום כל הכיתה צועקת, 1, 2, לא, לא, 7. המעיל של המורה עולה באש. אבל הנה חינם. צריך הרבה, רגע, סיפרת לשון הרע למורה? לא, זה לא היה ולא נברא. כן. אתה לספר מעשיות של רבנים שלא בטוח שהם רוצים שידור? כן. שהם לא בטוח רוצים שאנשים יספרו. לא. אבל זה באמת טובה. זה הולך הכי מגלי סוד, ואפילו אם זה ספק, יש רב שמחמיר, הוא לא רוצה שידור. כי אחר כך יחקו אותו, וכל המדינה תחמיר. הוא לא רוצה. דברים פרטיים, דברים פרטיים, לא. אתה מדבר עם מישהו, אני יכול להקליט? אולי הוא לא רוצה, אל תקליט. אני נותן שיעור, אני יכול להקליט? בבקשה, תקליט. זה שיעור, זה לא דברים פרטיים. לכן, דבר אישי של בן אדם, לא מוצאים החוצה. איך יש סיפורים על רבנים וסתרים על רבנים? א', אולי הסיפורים האלה לא היו ולא נבראו. ב', אולי הרב, הוא מסכים. אולי. אנחנו לא יודעים. אבל אתה לא יכול לספר, אפילו דבר טוב אסור לספר. הייתי אצלם, איזה הכנסת אורחים, איזה טעים, איזה נפלא. כולם באים, שודדים לו את הבית. לכן מותר לשקר באושפיזה. אבל זה לא לשון הרע, זה לשון טוב. אבל בסוף זה יגרום לו נזק. תגיד תודה שנתנו לך לאכול. אל תפרסם בקבוצת נאטו שיהיו אוכלים, שיש אוכל שם. טוב, עד כאן. נרשום את הלשון.